הרבה בזכות הסינים, אבל לא רק, חצה השבוע שני ציוני דרך מרעישים. טסלה ביצעה בפעם הראשונה בהיסטוריה מסירה של רכב בלי נהג, בלי פיקוח, ישירות מהמפעל לבית הלקוח. בסין, שיומי, יצרנית הסמארטפונים, שוברת את השוק עם SUV חשמלי חדש, שמוכר עשרות אלפי רכבים בשעות, וזול יותר מהמודל Y של טסלה. מה זה אומר על העתיד שלנו כנהגים, כצרכנים, בדרך שאנחנו קונים רכבים? והאם שוק הרכב עומד בפני מהפכת AI של ממש? ודיברנו על זה בתחילת התוכנית כבר, אבל מרטין סבג מ-HT מגזין פה. מה שלומך, מרטין? היי, מצוין, תודה. למה המסירה הזאת, המסירה האוטונומית של טסלה, היא לא סתם עוד גאדג'ט או סתם עוד פיצ'ר, אלא משהו באמת גדול? אנחנו מדברים על המסירה כרגע. כן, אז קודם כל אנחנו מכירים רכבים אוטונומיים כבר תקופה. זאת אומרת, ויימו של גוגל, יש להם מוניות אוטונומיות כבר הרבה מאוד זמן, בסן פרנסיסקו, בפיניקס, בלוס אנג'לס, אבל הם תמיד היו תחומים באזורים מאוד מסוימים, והטענה היא שהם לא באמת אוטונומיים לחלוטין. כלומר, נכון, אין נהג ברכב, אבל יש מישהו שמפקח על הרכב מרחוק באיזה חדר בקרה, חדר שליטה, ואם צריך, הוא גם יודע להתערב ולהשתלט על הרכב מרחוק. אז הטענה של אילון מאסק, שזאת באמת הנהיגה הראשונה האוטונומית שגם כללה כביש מהיר. כלומר, זה לא רק בתוך רחובות, באזור מוגדר, שלימדו אותו יפה מאוד הכל מראש. גם ההייווי. גם על ההייווי. וזה בעצם הטענה של אילון מאסק, וכנראה שהיא נכונה, והוא לא סתם היה אומר, אם אולי יודע שויימו שנוסעת בכבישים בין עירוניים, היא נשלטת כנראה מרחוק באזורים האלה. ולכן זה מהפכה של ממש, וזה מוביל את זה לזה שהמניה של טסלה עולה, וכולם מסתכלים על הדבר הזה, שהנה זה אוטוטו נהיגה אוטונומית אמיתית. אבל מה זה מסירה אוטונומית? הרכב יצא משערי המפעל ללקוח שרכש אותו, לבד. אונליין, לבד, הגיע לבית של לקוח, ואמר, שלום, הנה אוטו שלך. אתה לא צריך לנסוע לאשדוד, כמו שאנחנו נסענו להביא את הטסלה. אתה לא צריך לנסוע לבונדד, ואתה לא צריך לנסוע לסוכנות רכב. תראה, זה לא נסעתי לחברת רכב, אז בזמן שקיבלתי את הטסלה, נסעתי לנמל לקבל את האוטו, והטקס מסירה היה שונה לחלוטין, זה כבר היה איזשהו שדרוג. עכשיו אתה אומר לי, אתה לא יוצא מהבית, הרכב פשוט... שוב, הוכחת היכולת פה, ולא לשכוח שטסלה השיקה לא מזמן את הרובוטקסי. זה רכב, מונית, שמיועד למוניות, אין לו הגה אפילו, זאת אומרת, אין לו מושב לנהג, כאילו מראש אוטונומי לחלוטין. ושוב, זו הוכחת יכולת טכנולוגית סלש עסקית של טסלה, שמבטיחה שהיא מובילה את השוק, ואנשים יקנו טסלה, או ארגונים יקנו טסלה, לא בגלל שזה האוטו החשמלי הכי טוב או הכי זול, אלא בגלל שיש בו את הטכנולוגיה הכי מתקדמת, וזה בעצם המסר. לכן אני שם, זאת אומרת, אני מסתכל על אכפת לי האוטו. זה המסר. המסר הוא פה למשקיעים. תשמע, יש חברת טלפונים, ניידים, שיומי. אתה יודע, הם עושים גם עוד דברים, רובוטים, הם עושים המון, קורקינטים, עושים כל מיני דברים מעבר, הם התחילו עם ניידים, והם החליטו לייצר רכב SUV שנמכר, והביקוש שובר את כל התחזיות. זה מאיים על טסלה? כזה רכב שבא ביותר זול עם יכולות מאוד גבוהות? רגע, בואו נרגיע רגע את החשש של רוכשי טסלה, אוקיי? קודם כל, כרגע מדובר בסין בלבד. זה לא יצא מתחומי סין. עוד לא יצא, זה הושק לו ממש לפני שבוע, כן? צריך להבין את זה. בסדר, אבל יש חוץ משיום, יש מלא יצרנים של סיני. נכון, אבל קודם כל זו פעם ראשונה שבאמת האוטו, ושוב, זה עניין של טעם, וזה טעמי האישי שלי, הוא נראה פשוט מעולה. עכשיו, אם אתה זוכר, דיברנו לפני כמה חודשים, אחרי CES, דיברנו על שיומי SU7, אולטרה, הרכב ששבר את השיא בנורבורינג, כרכב הסדן הכי מהיר בעולם, ופה מדובר על SUV, שבמחיר שלו... זה מה שרואים עכשיו? כן, זה הדגם. נראה קצת כמו פורש, אתה יודע? אז יש לו פנסים כמו של מקלרן, והצורה הכללית מזכירה את ה-SUV של פרארי בכלל. כן. ויש פה איזה משהו עיצובי שבאמת עשה מהפכה, ואנשים נדלקו עליו. מבחינה טכנולוגית הוא מאוד מאוד מתקדם, הם שמו שם סוללות
יותר גדולות ממה שיש ל-Y, לדגם ה-Y של טסלה, ומה שנותן לו טווח יותר רחוק. עכשיו, יש שיגידו שנצילות אנרגטית הוא פחות טוב. Who cares? כשאתה קונה רכב חשמלי, אכפת לך כמה סוללות שמו, אכפת לך כמה טווח יש לך באוטו, ופה מדובר על טווחים שיכולים להגיע למעל 700 קילומטר, שזה, ואפילו 800. הדגם החזק יותר, עם הדואל מוטור, מגיע למעל 600 כוחות סוס. זאת אומרת, זה אוטו שהוא באמת, גם טכנולוגית, גם מבחינת רמת הגימור והחומרים בפנים, הוא לא רואה את הטסלה מודל Y, והשבירת C שנעשתה, זה שנמכרו קרוב ל-300,000 רכבים בהזמנה מוקדמת בפחות משעה. אבל בסין זה ככה, לא, הם מיליארדים, אז מה זה 300,000? או שזה גם נדיר גם לסין? כן, לא, זה גם נדיר לסין, זה שזה לא היה אף רכב שבפרי אורדר. מתי זה פה? גם המחיר, בוא נדבר רגע על המחירים. המחירים נעים בין $35,000 ל-45,500,000 דולר. כלומר, $45,500 בסין. אוקיי? תעשה את המקבילה. שזה, שוב, שיומי שמה את הרכב הזה כדי להתחרות במודל Y. יש אפילו שמועות שהם אפילו מפסידים במחיר הזה, אבל הם רוצים פשוט לנצח. אבל בארץ המס יותר יקר מהאוטו. תכפיל. אתה משלם יותר מס מאשר... המס והביטוח והרישוי יותר יקר מהאוטו. כן, 110, 118%. זה מטורף, כשאתה מזמין אוטו באונליין, בטסלה למשל, אתה רואה רק אז תבין את המספרים. כשאתה קנית רכב עד עכשיו בסוכנות רכב, לא היית יודע באמת. אתה משלם. היום שאתה מפרטים לך את זה בהזמנות באינטרנט, אתה בשוק מהסכום שאתה משלם מיסים. זה משהו שאני לא חושב שיש באף מדינה בעולם. נכון. זה במקור... זה נקרא מימון חץ. זה במקור נולד... מימון החץ. במקור נולד... לא, אם אנחנו נבין רגע את ההיסטוריה של המס, למה מס הרכב היה כזה יקר, ומס הבלו על הדלק, שעכשיו רוצים לעשות מס נסועה על רכבים חשמליים, כי מפסידים את המיסים האלה. הוא נולד מזה שרכב היה אמור להיות משהו, או חשבו שפעם הוא היה משהו של אנשים יקרים. אז כאילו היה איזשהו מס... מס עשירים. מס, כן, פרוגרסיבי, כאילו, שהעשירים שלמו יותר. בואו נדבר רגע, בזמן שנשאר, לא נשאר הרבה, גנבנו פה עם הדברים שלנו, אבל היום AI בתוך רכבים עושה הכל, הוא מתכנן, הוא נוהג, הוא מחליט לנו איפה לעצור, הוא עושה הרבה מאוד דברים. עד לאן זה הולך? לאוטונומי. לאוטונומי. לאוטונומי לחלוטין. לחלוטין. עכשיו, השאלה, האתגר הוא, הכי גדול של האוטונומים, הוא כל עוד יש אנשים על הכביש. כלומר, כל עוד יש נהגים אנושיים על הכביש, שם האוטונומי יש לו את האתגר הגדול, כי ברגע שכל הרכבים יהיו אוטונומיים, והם ידברו אחד עם השני ועם הגריד, בעצם עם הרשת, אז הכל צפוי, הכל ידוע, אפשר לתת פקודות. תגיד לי, מרטין, אפל וגוגל גם ייצרו רכבים בסוף? מה אתה אומר? אפל אמרה שהיא רוצה לייצר רכב חשמלי. כי היום זה לא רכב, זה טכנולוגיה, אז למה לא? בדיוק. OpenAI ייצרו רכב. על פי סקר שהם עשו, אפל, אנשים היו מוכנים לשלם סכום, אפילו בלי שהם ראו איך האוטו ייראה בכלל. לא כל סכום, אין לי, אבל אני מוכן לנהוג סכום סביר, כאילו, לא איזה משהו יוקרתי. הם בסוף יעשו, הם יחכו ויעשו את הרכב הכי משוגע שיש, ייקחו כל הטכנולוגיות מכולם. בינתיים ב-AI הם פספסו את הרכבת. בוא נגיד שיתחילו, אבל אני אומר לך, אתה מכיר את האפל, הם בסוף מפתיעים, הם מביאים לך איזה משהו מטורף, שאתה לא יודע מאיפה זה הגיע, ואחרי שכולם כבר עשו, הם עושים יותר טוב. כן, כרגע המלחמה הגדולה היא על הטלנטים. נכון, זה נכון, גם על זה דיברנו. מרטין, תודה רבה.